מגפת קורונה המחישה לנו שצבאות בימינו צריכים להיערך לא רק להתמודדות עם איומים צבאיים קלאסיים, היערכות למלחמה וכדומה, אלא גם עם סוגיות בריאותיות וגם סוגיות שקשורות בסביבתנו, באקלים שבו אנחנו חיים. על כך אנחנו רוצים לשוחח עכשיו עם דוקטור שירה עפרון, שבעצם מרכזת את עבודת המכון עכשיו בנושא החשוב הזה, שכמעט כמעט, לדעתי, אפילו בכלל לא, דנו בו בפודקאסט שלנו בתקופה האחרונה, ובכל זאת יש הרבה מה לומר, ואני רוצה קודם לשאול אותך בעצם, לטובת מי שאולי לא מכיר את הנושא הזה, בטח לא בהקשר של ביטחון לאומי, מה הקשר בין אקלים לביטחון לאומי בימינו? תודה ירון, ואולי באמת לפני שניכנס לנושא הזה, יש אנקדוטה די משעשעת. ב-29-30 בינואר השנה, המכון שלנו, המכון למחקרי ביטחון לאומי, קיים כנס גדול, כנס בינלאומי, בהשתתפות מומחים וגורמים רשמיים מהעולם. עלה רעיון לפני הכנס לקיים פאנל אחד, מושב אחד, בנושא אקלים וביטחון לאומי, שבו ידונו גם בבעיות בריאות. בדיוק אז היו דיווחים על וירוס מסתורי בסין, באוהן. ותמיד אודי דקל מספר את זה, מנהל המכון, שאומר, לא, זה לא מעניין, זה לא נושא חשוב. תראו איפה אנחנו היום 7 חודשים קדימה, ואני חושבת שאין אחד בעולם שלא מבין שזה נושא חשוב מאוד. אני רק רוצה להגיד, על גבי האנקדוטה שלך, להוסיף עוד אנקדוטה שאני חושב רבים מאיתנו אולי ראו ברשת, קטע מאיזשהו סרט שבו משפחה צופה בכדור שלג מתגלגל במורד הר ומגיע אליהם, וכולם אומרים, טוב, זה רחוק מאיתנו, זה באמת נראה מפחיד, אבל זה לא באמת משפיע עלינו, ואז בסופו של דבר זה מגיע עד איהם. אז עוד המחשה לכך שאנחנו צריכים לקחת בחשבון גם דברים אחרים. בדיוק, ודברים שאנחנו לא רואים אותם מוחשיים. לגבי השאלה שלך, מחקר של די מבוסס שלפחות של 2 העשורים האחרונים, הראה שיש קשר הדוק, גם ישיר וגם עקיף, אבל קורלציה הדוקה בנושא האקלים וביטחון. אנחנו נהוג להגיד ששינויי האקלים בעצמם הם אולי לא הגורם היחיד שמוביל לאימותים בין קבוצות, בין שחקנים מדינתיים ותת מדינתיים. אבל אנחנו יודעים היום שהם משמשים, שינויי האקלים משמשים כמכפילי סיכון, מכפילי איום, שמגדילים את הסיכון להחרפת בעיות קיימות ועידוד של אי יציבות. המון שנים צפו באזור שלנו מלחמות מים בין מדינות. זה נכון שלא היו את מלחמות המים הגדולות, שאנחנו הולכים אחורה וחושבים גם על ההיסטוריה של מדינת ישראל. אבל סתם דוגמה לסבר את האוזן, משנת 2011 היו כ-40 עימותים על מים באזור שלנו. עימותים בין קבוצות קטנות, בין שחקנים תת-מדינתיים. זאת אומרת, יש שינוי בגיאוגרפיה ובשחקנים עצמם, אבל הקשר עדיין קיים. אני חושבת שחשוב להבין שאנחנו יושבים היום בישראל, ישראל היא בלב המזרח התיכון, ושינויי האקלים החמורים ביותר הם צפויים באזור שלנו. וזה טרנד מדאיג לכשעצמו, כמובן. אבל כשאנחנו מדברים על היכולת להתמודד עם שינויי האקלים, ובעיות היא כמובן תלויה בקיום של ממשלות, של מוסדות תקניים, של משילות, של יציבות. לא חושב שצריך לספר למישהו שהמזרח התיכון לא מתאפיין באף אחד מהדברים האלה. ולכן כשאתה חושב על בעיות אקלים, מהחמורות ביותר בעולם, בצירוף חוסר היציבות האינהרנטי לאזור, ביחד זה מתכנס לתרחיש ממש מבהיל, ואנחנו לא מדברים על 100 שנה קדימה. כבר היום, 10 שנים קדימה, 20 שנה קדימה, והבעיות רק יחריפו בהמשך. ברור. בואי נדבר על זירת המזרח התיכון, שהיא בכל זאת המדאיגה החשובה והמעניינת ביותר מבחינתנו, ונחלק את זה בעצם לסוגיות העיקריות, כפי שאת מציעה. קודם כל, העלייה בטמפרטורה, מפלס המים, וגם סוגיות של מחסור במי שתייה ומזון. נכון, ואני אולי אוסיף לזה טרנד רביעי שאנחנו גם רוצים להתמקד בו, במחקר שלנו במכון, גם יש תדירות גבוהה יותר היום של אירועי מזג אוויר קיצוניים, גם אצלנו. אני חושבת שהגל חום של השבוע האחרון הוא דוגמה לכך. בצורות, שיטפונות, אמנם אין פה הוריקנים וציקלונים באזור, אבל יש פה בעיות אחרות שחמורות. ואולי גם בהתפתחות של מגה ערים, ערים שחיים בהם כמיליוני אנשים, והם נחשבים היום למקומות של כאוטים,
קר פורה להתפתחות של שחקני טרור, ומאוד קשה גם כמו שהלקח של ישראל מלמד מפעילות בעזה למשל, מאוד קשה גם לכוחות ביטחון לפעול במקומות, בערים כאלה, אז אולי הייתי מוסיפה גם את הטרנד הזה. אם נדבר רגע על הדוגמאות הספציפיות שהעלית, עלייה בטמפרטורה, אנחנו יודעים את זה היום, היא נמצאת בקורלציה עם עלייה באלימות בין קבוצות. כשחום קיצוני מלווה בבצורת, זה מגביר את הסכסוך, את הסיכון לסכסוכים אלימים במדינות עם קונפליקט קיים, וקונפליקטים אתניים של כל מדינות האזור למעשה. יש כל מיני תיאוריות למנגנון, למה זה קורה. אבל זה קשור לפעילות כלכלית פחותה וחוסר התפקוד של המוסדות והאמרת פערים חברתיים כלכליים. עליית הטמפרטורות באזור שלנו עם החמורות בעולם. שתי ערים באיראן שהגיעו ל-54 מעלות בקיץ שעבר, גם הקיץ הזה. כל המודלים שאנחנו מסתכלים עליהם, כולם ללא יצא מן הכלל צופים את המשך עליית טמפרטורה באזור שלנו, בעיקר באזור ים סוף והמפרץ הפרסי. מעניין שאנחנו חוגגים היום את נורמליזציה עם איחוד האמירויות, מומחים צופים שהאזור הזה של המפרץ הפרסי לא יאפשר חיי אדם עד שנת 2050, ולא בגלל עניינים של כסף. כן, כי בעצם אלה מדינות שיכולות לנטרל את הבעיות שלהם באמצעים כלכליים. זה יביא להגירה המונית. יש גם השלכות ישירות לכוחות הביטחון, קודם כל לבריאותם של כוחות ביטחון. אני מרחמת על החיילים שהיו צריכים להתאמן בחוץ בשבוע האחרון, אבל זה פוגע בקשירות ובמוכנות. יש פגיעה בתשתיות שקורסות תחת חום קיצוני, אין לי כרגע תמונה של זה, אבל אנחנו רואים תמונות מבסיסים צבאיים שבהם חיילים טובעים באספלט שנמס. זה קורה גם במקום באזור. חום גבוה גם משפיע על יכולת תעופה. מעל טמפרטורות מסוימות, עם מטען כבד, המטוסים פשוט לא ממריאים. זה קשור בלחץ אוויר, גם המערכות האביוניות לא עובדות. זה כבר קורה בקטר, זה קורה בקווייט. אני לא רואה סיבה למה זה לא יקרה, למשל, בחצרים, בעתיד הקרוב. זו דוגמה אחת, וכמובן שההשלכות של זה צריך לתכנן קדימה, גם מטוסים עמידים בחום, גם שינוי סוגי האימונים, וגם שיפור התשתיות. שאלת גם על עליית פני הים. אנחנו יודעים שזה גם כן גורם להרס של תשתיות ומעודד הגירה. זה גם יכול להשפיע על היכולת של ישראל להסתמך על בעלות בריתה באזור. ארצות הברית למשל שמסתכלת על הבסיסים שלה באזור, רבים מהם בסכנת הצפה. זה קשור להתחממות הקרחונים, זה קורה רחוק, אבל זה משפיע על כל הימים והאוקיינוסים. זה עלול לחדד את הנטייה האמריקאית לצאת מהאזור ממילא. אירועי מזג אוויר קיצוניים, כמו שאמרתי, אין לנו פה אולי ציקלונים והוריקנים, אבל אנחנו יודעים שאירועי מזג אוויר קיצוניים גם מעלה את ההסתברות של הגירה, הגירה כפויה, וגם מחלות. אין לנו עוד מידע על הקורונה, אבל אנחנו כן יודעים בוודאות שמלאריה, חולרה, הנילוס המערבי ואבולה, ואפילו זיקה, אם מישהו זוכר את הזיקה שדיברנו עליו לפני שנה ושנתיים, כולם קשורים באירועי מזג אוויר קיצוניים ובהתגברות חום. ואפילו אם זה לא קורה פה, כמו שהקורונה מוכיחה, מחלות לא יודעות גבולות. הזכרת בעצם כל מיני טפילים או תופעות שקשורות גם בבעלי חיים מסוימים שמביאים איתם את המחלות האלה. בדיוק. אז יש כמה דברים, יש את האירועי מזג אוויר שהם סופות טרופיות, שלא קורות כאן, אבל הם מייצרות... שיטפונות אבל יש באזור שלנו. בטח, שיטפונות יש. לגבי הקשר עם בעלי חיים, זה באמת נורא מעניין. אחת ההסתברויות, אחת התיאוריות להתפרצות של האבולה, הייתה רק לפני כמה שנים, אני מזכירה, הייתה מזה ששינויי אקלים דחפו אנשים באפריקה יותר ויותר לאזורים שהם באים חיים בעלי חיים, וזה יוצר הרבה יותר מה שהם קוראים קונפליקט בין האדם לחיות הבר. אנחנו יודעים שאינטראקציה בין אנשים וחיות הבר זה דוחף, זה הביא להתפרצות של האבולה. מלאריה, זה כמובן אנחנו מדברים על יתושים, שגם נפוצים הרבה יותר בחום, בתנאי לחות קיצוניים וגם מזג אוויר קיצוניים. אז מחסור במי שתייה ומזון. כן. אז כחצי מאוכלוסיית העולם, מעל 3.5 מיליארד איש חיים היום בעולם עם מחסור במים לפחות בחודש בשנה.
על 2050 המספר הזה יעלה עד כמעט 6 מיליארד איש. במדינות רבות באזור שלנו סובלים במחסור במים כל השנה. מדובר על כ-100 מיליון איש בשכונה, 27 מיליון איש במצרים, 20 מיליון איש בסעודיה. זאת אומרת, זה ממש כאן. ואנחנו יודעים שחוסר מים קיצוני מוביל לעתים קרובות לסכסוכים, נתתי את הדוגמה על מלחמות המים, וזה גם מוביל לחוסר ביטחון תזונתי. אנחנו יודעים, הדוגמה הבולטת ביותר בטח למחסור במים שהוביל לאימוץ זה מלחמת האזרחים בסוריה, שהיא אולי לא התחילה כתוצאה מבצורת, אבל כן אנחנו יודעים שהייתה בצורת חמורה מ-2006 עד 2011. שהובילה לקשל בחקלאות והידרדרות כלכלית, מיליון וחצי סורים היגרו מאזורים חקלאיים לערים. ההגירה הזאת הביאה למתחים עם האוכלוסייה הקיימת בערים, חידדה מתחים והובילה למלחמת האזרחים. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על 14 מתוך 33 מדינות הכי בסיכון במחסור במים, נמצאות היום במזרח התיכון. כלומר, זה רק יחמיר. וסוריה זה דוגמה שאנחנו כבר מכירים, אבל אם אנחנו מסתכלים על מדינה כמו מצרים, מדינה חשובה, מדינה של ישראל, יש איתה הסכם שלום, מצרים נסמכת על 96% ממקורות המים של מצרים, היא מחוץ לגבולות שלה. נערכה סימולציה מה יהיה המצב במצרים ב-2030. בעקבות משבר מים, בהנחה שהמגמה הקיימת לא משתנה, וראו שזה יוביל לבצורת, גם יעלה פני הים, מסכן ערים כמו אלכסנדריה, עליית מחירי מזון, שיוביל בהתאם לרעב, קבוצות תת-מדינתיות, קבוצות אלימות התחזקו, וזה יוביל להגירה המונית ממצרים לדרום אירופה. וזה בעצם מקשר אותנו לעניין הזה של השפעה הרחק מעבר לגבולות המזרח התיכון. הזכרת בעצם את גלי הגירה, והשאלה היא האם יש בכלל בעולמנו היום תוכניות שנועדו לסייע למניעת התפרצות של בעיות על רקע אקלים, זה דבר ראשון, ודבר שני, מניעת מצב של הגירה, בריחה למעשה, כתוצאה ממצוקה על רקע בעיות אקלים. כן. אז תראה, מה שאנחנו רואים זה, יש הבדל בין מדינות מפותחות למדינות מתפתחות. במדינות מפותחות, כולל אגב בארצות הברית, שזו מדינה שבה נושא האקלים הוא נושא פוליטי ושנוי במחלוקת, יש הרבה עבודת הכנה להתמודדות עם שינויי האקלים. אגב, בכוחות הביטחון, גם ברמה הפדרלית, לא ברמה המדינתית. וההתמודדות היא גם דרך אדפטציה וגם דרך מיטיגציה. אנחנו יכולים לדבר על פשוט שיפור התשתיות, הכנה של המערכות, הגבהה של בסיסים, זאת אומרת, אנחנו מדברים בהקשר הביטחוני, גם באירופה. במדינות לא מתפקדות אין את ההכנה הזאת. לצערנו הרב, מה שיקרה במדינות המתפתחות ישפיע על המדינות המפותחות. בישראל, למרות שישראל כמדינה מכירה בנושא שינוי האקלים ומכירה בו כאיום, לצערנו, אנחנו עדיין לא נכנס הנושא הזה לאג'נדה הביטחונית לאומית. זאת אומרת, זה לא על סדר היום של הביטחון הלאומי בישראל. וזה אגב הפער שאנחנו רוצים לגשר עליו במכון, ולכן מתחילים תוכנית מחקר בנושא. אבל זה משהו שאנחנו... ישראל מאוד מאחור בנושא הזה בהשוואה למדינות מפותחות אחרות. אז לפני שנדון בנושאים שאנחנו רוצים להעלות על סדר היום הישראלי, תני אולי את הדוגמה הברורה ביותר שהצגת קודם לכן, הדוגמה האמריקאית. זאת אומרת, איך אנחנו יכולים ללמוד מאמריקאים מה לעשות ואיך לעשות כדי להיות ערוכים טוב יותר בבית? ואולי, אם כבר העלינו את הסוגיה הזאת של בעיות באזור שיכולות להשפיע עלינו בצורה עקיפה, איך אולי גם לעודד שיתוף פעולה אזורי? הזכרנו קודם את ההסכם עם איחוד האמירויות. מה במישור הבינלאומי יכולה גם ישראל לעשות וללמוד אולי גם מהדרך שבה האמריקאים פועלים?
אז הסיבה שאני מציינת את ארצות הברית, כי אני חושבת שפשוט מכאן קל לנו לזלזל בארצות הברית, שבה זה נושא כל כך פוליטי, אבל למרות זאת יש שם היערכות. קודם כל, זרועות שונות בממשל הפדרלי פועלות לניתוח האתגר ויישום המלצות להתמודדות עמו. זה מהפנטגון. יש הצעות חוק בקונגרס להקים קבוצות עבודות בין משרדיות שיעסקו בנושא. וגם יש עבודות תחת קהילת המודיעין האמריקאית. לדוחות שכל שנה מוגשים. המסמכים האסטרטגיים של הכוחות המשולבים, יש תוכניות להתמודדות עם שינויי אקלים, וכל אחד מהצבאות בנפרד גם צריך להגיש תוכניות כאלה, חיל האוויר האמריקאי, הצבא היבשה, הצימחין, יש כוחות משימה משותפים, והם מעריכים ומתכננים בהתאם לשינויי האקלים, איך זה ישפיע על הביטחון, ואיך זה ישפיע על התקציב שלהם. גם הנושא נכנס לכל התרחישים. זאת אומרת, אתה עושה משחק מלחמה, אתה מנסה להערך קדימה, חושב איך המצב ייראה, מה יהיו אתגרי הלחימה ב-2030 למשל. תרחישי אקלים הם חלק בלתי נפרד מההערכות. זה לא משהו שבישראל עושים, וזה משהו שכדאי שיעשו. זה מבחינת מה שבארצות הברית עושים. אגב, גם באירופה. גם באירופה המדינות עובדות בכיוון הזה. כמובן, חלקן עושות זאת טוב יותר וחלקן פחות טוב, אבל זה הכיוון הכללי. מבחינת שיתופי פעולה, אני חושבת שפה יש הזדמנות גדולה לישראל, במיוחד אם ימשיך תהליך של נורמליזציה ואינטגרציה באזור. יש כבר מדינות האזור, נפגשו לפני כשנתיים או שלוש, הייתה ועידה במרוקו על התחממות אקלים באזור. ישראל כמובן נעדרה מהוועידה, שאיפה היא תוכל להשתתף בעתיד, ואז להציע פתרונות מים. ישראל היא בעצם מעצמה בטכנולוגיות מים. זה משהו שהאזור יכול ליהנות ממנו. שימוש באנרגיה סולארית. שיתוף פעולה כמובן עם ירדן, עם הפלסטינים שהם כאן, אבל אפילו מצרים. נשאל עכשיו אולי בעצם לסיכום הדיון הזה, אם אנחנו רוצים לדאוג שמדינת ישראל אחד נמצאת בחזית הזאת של ההתמודדות עם שינויי אקלים, שהיא כבר ערוכה, כשהיא מפתחת את כל האמצעים שדרושים בשביל לא להיקלע למשבר. אגב, המשבר שאנחנו חווים כרגע, בגלל בין היתר חוסר היערכות. נכון. מה ההמלצות העיקריות, ואיך נגיד, נאמר את זה כרגע בכותרות, ומי שירצה כמובן לשמוע עוד מוזמן לכנס שתכף אנחנו נציג, אבל בכותרות, איך את יכולה למנות את הדברים העיקריים? כן. תראה, אנחנו בראשית הדרך המחקרית שלנו כאן, והעבודה להמלצות קונקרטיות תגיע תוך כדי המחקר. אבל כצעד ראשון במעלה, ואתה נותן את משבר הקורונה, זה בדיוק מה שיקרה לנו עם האקלים, אם לא נערך בהתאם. וכמובן שעכשיו, בתקופה של משבר כלכלי ובריאותי, מי יכול לחשוב על, אוקיי, אז הטמפרטורות יעלו בעוד מעלה, ועוד שתי מעלות. יש לנו בעיות יותר דחופות. לא. צריך להתכונן מבעוד מועד, כי זה בדיוק כמו כדור השלג הזה שתיארת, זה מגיע. נכון. אנחנו רוצים או לא רוצים, נכון. זה מגיע. וזה יקה פה ואנחנו לא נהיה מוכנים. אז קודם כל, ההכרה בזה שזה נושא שהוא ביטחוני לאומי. במשרד ראש הממשלה, במל"ל, צריך להיות צוות שמתעסק בזה, אין צוות שמתעסק בזה. רחל, הרשות לחירום לאומית, היא הצוות, היא המקום היחיד מהזווית הביטחונית שמתעסק בזה בצורה רצינית, וגם הם נערכים רק לשיטפונות, אבל לא לעליית הטמפרטורות, ולא למחסור במים. זו התחלה טובה. צריך לדאוג לתקציבים ממשרד האוצר, כאמור, אבטלה גואה, מערכת הבריאות, כמובן שאי אפשר לתקצב לנושא הזה עכשיו, אבל בלי תקציבים אי אפשר יהיה לשפר תשתיות, אי אפשר יהיה להכניס את זה למוכנות, להערכות ולמוכנות, ואי אפשר יהיה לקדם שיתוף פעולה באזורי. אז הצעד הראשון היא הכרה, עבודה שמגיעה ממשרד ראש הממשלה, מהמל"ל, שיתוף פעולה בין משרדי, מאוד קשה בתקופה פוליטית מסובכת לקדם שיתוף פעולה בין משרדי, אבל זה לא אתגר שמשרד אחד יכול לקחת על עצמו, כולם צריכים לשתף פעולה, ובסופו של דבר זה יהיה חייב להיות עם תקציבים. הדרך לא קצרה ודי מורכבת, אבל למזלנו, וזה כמו שציינת, ישראל, יש הרבה מדינות שיכולה ללמוד מהם כבר.
ולהצטרף למשהו קיים, ויש פה יזמות מדהימה, וכן טכנולוגיות מתקדמות להתמודדות עם האתגרים האלה. הם רק צריכים... צריך פשוט להפשיל שרבולים ולצאת לדרך כמו שאת מציינת. אז נזכיר, הכנס שאנחנו מקדמים דרך התוכנית הזאת, יתקיים ביום שלישי, 15 בספטמבר, תחת הכותרת שינויי אקלים וביטחון לאומי, השלכות על ישראל ועל המזרח התיכון. ידונו בו מומחים מרחבי העולם, לא רק מישראל, בסוגיות האלה, עליית הטמפרטורות והשפעתה על היציבות במזרח התיכון, הסכנות התמונות במחסור חמור במים באזור, ותחזיות קודרות לפיהן המפרץ הפרסי עלול לא לאפשר חיי אדם תקינים עד שנת 2050. כולכם מוזמנים לצפות דרך אתר המכון. האירוע יתקיים באנגלית עם תרגום סימולטני לעברית. תודה רבה, שירה. תודה, ירון.